מצווה שרק פעם בשנה יש. איזה מצווה? כל האוכל בתשיעי מעלה עליו הכתוב, לפני שאתם אוכלים, בואו נעשה לשם יחוד, נכון? פעם בשנה יש לשם יחוד על האוכל. מצווה דאורייתא, מה זה? כמו להניח תפילין. יש, רבי מרדכי שרבי מעניין, השבוע הראה לי את זה אחד מהחברים בשיעור. ידוע ברבנו הרי, שמי שצם שלושה ימים, זה כמו יתנה 40 תעניות. עכשיו בן ישחי הביא מה שהביא רבנו הרי, שאתם מקשיבים, אז הוא הביא בן ישחי, שנהגו בעשרת ימי תשובה, ביום יתנה, אתם חושבים שאתמול זכה בתענית, ומחר ממילא ניתנה, והיום כל האוכל בתשיעי כאילו יתנה שבע עשירי, אז התענית של אתמול עליו 40 תעניות. וכן על זה הדרך. אבל היום עיקר התיקון, ביתר סד, ביותר מכל התעניות, זה הכוונה באכילה. והכוונה באכילה היא כנגד גם מחר. זאת ועוד שבשאר הכוונות מבואר, שבכל שבת יש תוספת של תפילות, שמשם נמשך השגה רוחנית לכל השבוע, ויש תוספת לסעודות, שמשם נמשך פרנסה לכל השבוע. וכגונדה, השבת, תפילות יש, סעודות ליקה. אבל באים הסעודות של היום, שממלא גם את החלל של שבת. אז זה ברכה כפולה. אז בואו נעשה לשם יחוד, אני אקרא בקול, ואתם תגידו יחד איתי בשקט, שבן ישחי. ונכוון מזה על כל הסעודות של היום. נפקה מן אחר כך כל לעיסה שאתם עושים, תהיה לעשו לאט. למה? תקיים כל אחד עוד דאורייתא. לפחות פעם אחת אתם עושים, כל הנאות החומר ידוע בקבלה, שיש בהם אחיזה לנחש. בר מינן. אבל הנאה הזאת היא כולה קודש, הקדש. קודש להשם. יש בה בירור גדול לנפש הבהמית, בירור לקלינוגה, ועוד הרבה עניינים. עוד בכלל של יום שישי זה בירור כפול מצד יום שישי, מצד הזמן. עוד כמה וכמה דברים כידוע להיות אכן. אז כדאי לכל אחד להתאמץ. אז יאללה, לשם יחוד, קודשה, בירור. תראו, אדם אוכל ומתקן את השכינה הקדושה. ראית מה זה? איפה יש דבר כזה? גם ביסוד ומלכות שבת, תיקון היסוד ומלכות זה עניינים עמוקים כל. בחינות זו דברים, כמה נשגבים יש בזה. גם יסוד המלכות שבה שייכים ליום מחר, שהוא יום העשירי לחודש הזה, על ידי הברכות והמצוות נעשה באכילה ושתייה גופנית. ועל ידי כן, תעלה בעשרה בתשרי, שהוא יום הכיפורים ליזון, וחמישה קולות הפנימיים, זה חמש תפילות, שהם קולות מים רבים, מן ההר פירת, בינה עליונה, עם מעילה, השתבח שמה נמשכים ממקום גבוה ועליון. גם אנחנו יום בני ישראל, בני אשר החל עמנו, נתענה בעזרת השם יתברך ביום הכיפורים, חמישה עינויים, נתפלל חמש תפילות, קבל ערה ושפע מן מזון, שאלה פנימי, כתוב כאילו עליכם לבד יחיה אדם, כי הכל מספיע אדוני יחיה אדם. נראה לי בעזרת השם שביום הזה ממשיכים שפע ליזון מפנימיות הבחינה הזאת, ואז כל השנה אדם לא צריך הרבה אוכל, כי באמת רק לניצוץ האלוקי. ונפקה מינה שאדם זוכה לבירור מהניצוץ האלוקי, אז גם ההשגה שלו ורוח הקודש והכל, מעיין שלו פתוח. אבל שהסלע של החומר שורה, אז עץ יבש, מי שהבין מה אמרתי זה טוב. ולמר שבת שבת עונו לכם, עיניתם את נפשתכם תשעה לחודש בערב, מערב עד ערב תשבטו שבתכם. ויהי רצון מפניך אדוני אלוהינו מלך העולם שתיתן לנו כוח. טוב שאדם יעשה חמש סעודות, אבל באמת כל השנה, אפילו שתיים זה קשה, אני לא יודע כל אחד מה מרגיש, יש כאלו נהנים, גם טוב. אז נכנס לחמש. גם לא טוב אכילה גסה, שלא יבוא חדש שלום דרך גם השבוע בגמרא בקידושין. חדש שלום דרכה דמיכלה יתירה, לאתו ידי זה מה חדש שלום, שבוע ידי תקלה. נגיד כמו עכשיו, תקח כמה עוגיות על המחיה, זה סעודה ראשונה. עוד שעה, שעתיים בבית, טוב שאדם, שאישה תבשל קצת דג. לא הרבה, חתיכה קטנה, חתיכה של דג, קצת רותם ולחמניה. ויכוון, תגידי רצון, שבכוח האכילה הקדושה הזו של הדג רומז לעין הפקיחה דאריך, ימשוך עלינו מהנהגה העליונה של עין הפקיחה דאריך, לתיר תדיר ולנעים. ותהיה כל הנהגתנו כל השנה, ניזונת ונשפעת משם. על פי הידוע לידים בכן, בסוד העליון. וינועם ויוכל את זה בשמחה. ויותר התיקון זה ברכת המזון בכוונה גדולה. נגיד לפני הצהריים, נגיד עוד איזה סלחת קוסקוס. למה קוסקוס? קוסקוס, יש לו תכונה. בדקות הראשונות מפוצץ, אחרי שעתיים בור בבטן.
הדבור הזה זה הכנה לסעודה מפסקת. סעודה מפסקת היא צריכה להיות כמו סעודת שבת. דווקא מנה ללחם משנה. אישה שלא כבד לה ויכולה, טוב שתעשה היום פרשת חלה. מי שכל השנה רגילה זה טוב, אבל מי שלא לא זוכה, אם תעשה מעלה, קילו 666, זה טוב זה, שתי קילו קרוסים, כמה חלות, כמה לחמניות, מקסימום גם לא צריכים כל זה, תקפיא חלק. מצוקות, כל מיני אורחים, אפשר רק שתעשה בסק טוב. גם חשוב שיהיה לחם משנה בסלטים, כמו שבת, רק לא נהגנו לעשות בסעודה מפסקי דג. בבוקר חתיכה קטנה, א' כי הוא מצמיא, ב' גם יכול לחמם הגוף לדבר לא טוב, וזה לא כדאי. אבל בשר כן, כבר שתי סוגים של בשר שיש בזה עניין בקבלה, וכמה סלטים, כמה עניינים, יותר חשוב זה יראת שמיים שאדם יעשה עם זה. גם ידוע היום שאנחנו עושים מנחה גדולה, באחד בצהריים, וטוב שאדם יבוא למנחה, אחרי שכבר טבע לכבוד היום הזה. גם רבותינו מקובלים ככה גם אבא נהג, בטבילה שטובלים ב-10, 11, שעה חמישית, מי שטובל, זו זכות, שיזהר כבר לעלות עם בגדי שבת. לא בגדים הלבנים, שלא יתלכלך. מה שאני הייתי עושה, זה 20 שנה הכנתי לה בבגדים למקווה, הייתי מכין לו בגדי שבת מלא. ואפילו שזה לא יצא שבת, הוא היה שם ערב כיפור בגדי שבת. והוא היה שם בגדי שבת, נשאר איתם עד אחרי סעודה מפסקת. ולפני שהולך לבית כנסת, היה מחליף חליפה לבנה, אז היה הולך לבית כנסת. זה גם נכון ככה לעשות. יש בזה הרבה תיקונים. והם מדקדקים באורחותיהם על פי הקבלה, תראו מה שכתבנו בחלב הארץ חלק ה' וגם חלק ו', לא מנגבים מהמקווה של ערב שבת, שבת וחג, בפרט עכשיו. אבא היה כל כך נזהר בזה, אפילו שהנכדים שיחיו היו קופצים עליו והיה מתלכלך, הוא לא רוצה להחליף אותו, כי אני צריך לשכנע אותו. אמרתי לו, אבא, יש לך 10 חליפות. אמרו לי, אבל זה ספג את המים של המקווה. לך תשכנע אותו עכשיו. אמרו לי, זה ספג את המים של המקווה, הוא לא רוצה להחליף. אז זה נשמע, אני לא אומר לו להחליף, כן תחליף, חייב להיות נקי. אבל תראו כמה חשוב, כן, מסתניס וגם אז כינן וגלר, אבל ברוך השם היום עיקה מקוואות ויש הרבה מקוואות, יש מים חמים, יש מקלחות, יש מענה ברוך השם, זה אפשר, זה לא קשה. בדעת השם אנחנו נתחיל בבית כנסת, בדעת השם, אני רוצה בכיוון 5:30 נפתח, 5:45 נתחיל, גם כמה תפילות שאנחנו רגילים לפני כדי לעשות, בנחת, לא בלחץ, אני לא אוהב לחץ, אבל אם נסתדר לנסות כל נדרי לפני השקיעה, סמוך, זה גם טוב, יותר טוב. לא בלחץ. אני חושב שאם מסתדרים את הלוז של היום, צריך לתכנן מי שעושה איתנו. מה שאני מתכנן, נגיד, בבית, נתיבות, אני יכול להגיד מי שמחוץ לנתיבות, נתיבות, אני מתכנן 3:30 בלי נדר, סעודה מפסקת. וחשוב מה שכתב הרמב"ם, מנחה בכובד ראש, אדם וידוי. מי שלא עשה כפרות, אז יעשה עכשיו, זה הזמן בשעות האלו. ברוך השם, כל הרשימות שהגיעו למערכת, מה שדרך הטלפניה, המזכירות, מה שעבר מכאן, עד אתמול בערב הגיעו לי בלילה לשולחן, ישבתי חסד השם מאחר חצות לילה, ברוך השם, הרבה זמן. חסד השם, כל מה שהיה שם עשיתי. לפני התפילה קיבלתי עוד כמה שמות, אז בטח עוד מעט תרכזו עוד רשימה, נעשה עוד אחת. אבל ברוך השם, זה נעשה, ונעשה יפה, נעשה טוב. חסד השם ידבר, שיהיה שנה יפה, שנה טובה. מבורכת. וכדאי מי שיכול, כל המרבה, הרי זה משובח. גם אלו שהולכים מקברי צדיקים לא יעריכו הרבה. זה זמן ממוקד, להיות ממוקד יותר בתשובה, בסליחה, ויותר מהכל בעשיית צדקות בחסדים. זה נראה לי יותר טוב מהכל. דבר נוסף שכדאי לתת את הדעת עליו היום, אבא היה זהיר בזה. למרות שחיבה גדולה יש מצוות סוכה, אבל לא היה עושה אותה היום. לפעמים אומרים, טוב יום פנוי, בוא נרבית, נעשה ככה וככה. לא מרגישים 6-5-6 שעות בשמש, מאבדים הרבה נוזלים, ואחר כך מרגישים את זה מחר. ידעים יחכם היום, משתדל להיות במזגן, יותר מתון, ישתה הרבה. יותר לשתות זה לא לברוקים בקבוקים, כל חצי שעה איזה כוס, אז זה נספק טוב. אלה ששוטים בשעה האחרונה, אז הם מקסימום זוכים לעשר אשר יצר. בשעתיים הראשונות יש להם תרדה.
ואז זה גם קשה, למה? כי בכנסת מפוצץ, וכל כיסא צריך להזיז 50 אנשים. אז אבל אם מהבוקר מחשבנים את זה, לא בלחץ, אבל אדם מגיע שעתיים לפני, כבר גוף רווי. גם לא צריך להסתר, אני אגיד לכם, זה, הדבר הכי פשוט זה צום. מה שמלחיץ, אדם חושב מדי, מפחד, מה יהיה, מה יהיה. ברוך השם, אתה שוקל הרבה, אל תפחד, יש לך הרבה הסברים. אני ראיתי פעם, אבא, לא עלינו להלחם, קצת לא רגיש טוב. הרופא אמר לו, הרב, אסור לך לאכול, אסור לך לשתות. בלי שום הכנה מראש. בלי הכנה, גם לא אינפוזיה. אתם יודעים כמה זמן? 8 ימים, 8 לילות ברצף. היה 8, אני זוכר, ראיתי אותו ביחד בבית חולים. 8 ימים, 8 לילות, גם לא אינפוזיה, גם לא כלום. הוא נראה רגיל, לא נראה כלום. קצת הבטן טיפה ירדה, דווקא זה נחמד שרוד הבטן, זה משתלם. אני אמר לכם, זה בסדר, לא קרה כלום. אני, כמו שאני מכיר את כולכם, כל מי שכאן אני מכיר אותו, גם אתם שלוש שבועות לא תוכלו להוקר לכם כלום. יש לכם, אמרת אללה, כמה ספירים, אל פחדו בכלל. אם היינו יודעים מה זה פעם אחת פגם, שראייה לא צנועה, היינו 80 שנה מקיים דם, היינו שמים סיכות בעיניים שלנו. אם היינו יודעים פעם אחת מחשבה לא טובה, מה היא פוגמת, היינו מוכרים את הבית, הולכים לישון ברחוב, בגן שעשועים, ושם כל הכסף לצדקה, אולי השם ירחם עלינו. אם היינו יודעים פעם אחת מזה שזל, היינו עושים גלגול לשלג 40 שנה רצוף. היינו חיים באנטרטיקה, וכולי ואולי אם השם יסלח לנו. הבעיה שלנו שאנחנו בכלל לנו שום לחלוכית, שמושג מה זה עומק הדין למעלה, מה, איך מסתכלים על דבר, ואז אדם מת, ואז הוא מתחיל לאכול את הקש שלו. ואז הוא מתחיל 30-40 שנה משהו נפטר, רק הכנה לגיהנום. עוד לא, מי דבר גן עדן, אינשאללה, מזל שהילדים לא יודעים איפה אבות שלהם נמצאים. מזל, מזל, אינשאללה, ברוך הוא, ברוך שמו. תודה להשם שהילדים והחיים כאן לא יודעים את המצב למעלה אמיתי. לו יצטרך לנו וילון שהיינו פותחים, אני אומר לכם, הייתם מקים דם בשביל הסבים שלכם והאבות שלכם. אל תחשבו לכם. ערב כיפור, אני לא סתם אמרתי לכם בסליחות, קצת יראת שמיים מתעוררות. זה נראה מובן מאליו ככה, ככה, זה לא הולך ככה. הוא מקדים קשה למעלה. רבי אליעזר פאפו לפני 200 שנה אמר, מי אומר ניקיתי, מי אומר זיקיתי, טהרתי לבבי. מי אומר אני חלק? תנאים נפלו בקטע הזה. תנאים פחדו, רטטו. למדתם ש"ס כמה פעמים, בבלי, ירושלמי, מדרש. גם דברים שנגלה, כל יהודי פשוט מסתם מגיל 17, 18, 20, לא יודע, 30. צריך לסיים כמה פעמים את התורה, קצת משהו. זה מביא לדבר, זה לא כזה. לכן, אל תפחדו, אל תתפסו על הצום. תחשבו קצת על המצב העגום שלכם, תחשבו באמת. תחשבו כמה נרגו השנה מאיתנו, רק הלילה הלכו 3 חיילים. מה זה כזה מובן מאליו? לעולם לא נראה מה זה הורים שקולים, מה זה לקבור ילד ברמנה. אתם יודעים כמה זה קשה? אני עומד מול הורים שקולים האבונות הרבים, כל כמה ימים צריך לשבת עם אבא כזה, עם אמא כזאת. איזה מילים אפשר להגיד לו בפה? מה אתה יכול להגיד לאבא זה? איזה מילים אתה יכול לומר לאישה הזאת? עכשיו שבוע לי ביתי בית, אישה בת 19, נשואה 3 חודשים, נהרג בעלה. לך תתמודד איתה, לך. בואו, תעמדו במקומי, תתמודד עם אישה כזאת. מה? ילדה, נו, שימה סמינר. אפילו סמינר לא שימה. בסדר? נשואה 3 חודשים, עכשיו אלמנה. מה? איך אתה אוכל אותה? שבוע שעבר ישבתי עם אלמנה בת 22. איך אתה מתמודד איתם? אלמנה בת 24 עם 6 ילדים. בת 28 עם 8 ילדים. איך מתמודדים איתם? מי עומד מולם? הרב צריך לאכול אותם. איך תתמודד עם הילדים הקטנים? בא לך ילד. הרב, איפה האבא? למה הוא מת? מתי נראה אותו? לפני שבוע עשיתי חלקי לילד בן 3, אין לו אבא. יתום, בן 3. גיל חודש אין לו אבא. אבא נהרג. בא מחבל ירב, הולך. לך תאכל את הדברים האלו. זה דברים שנכתבו, נכתמו בכיפור, מה נראה לכם? תראו איזה שנה עברנו. אז זה מה שמטריד הצום. לפני שנים אחדות, היינו צריכים בשיעור לשכנע את הציבור, שעתיים שיעור לתת, שמי שבאמת הוא מצב כזה חמור והרופא גזר, לעודד אותו שיסכים לאכול. היום אנשים משכנעים אותך במייל, 3 דפים,
למה לפתור אותו מהצום? אלו צריך לחייב אותם, שיוכל משהו קצת. מה, עד כדי ככה, אביות? זה קצת חוצפה, מכילה זה גסות רוח. ואני השבוע הייתי מאוד סערוי על הדבר, זה היה המון שאלות היה לי כאלה. לא יודע מספרים של שאלות שקיבלתי השבוע כאלה. אני אומר לעשות, תראה מה זה, לפני 5 שנים בשיעור, הייתי צריך לשכנע את הציבור, הייתי צריך לשבת עם בן אדם שעתיים, לשכנע אותו שהסכים לאכול, כי אני יודע שאם הוא לא אוכל הוא מת. זה אולי, זה סכנה ודאי. הייתי צריך לשכנע אותו, היום הוא צריך לשכנע אותך שנתיר לו. אני אמרתי, השם, למה זה? פתאום השם שלח לי מחשבה, כל מי שנחשף למדיה, יש לו טלפון חכם לסרטונים, נשרט לו כל הדיסק. ואני אומר לכם, תעשו את התשובה הכי גדולה בכיפור, על הטלפון, לא הטלפון, על החשיפה, ועל התאימות של כל המערך הרוחני והאלוקי, שנאטם לכם כל השנה בלב. תרצו מה שתרצו. ישב כאן חסיד אחד. אחד חסיד ככה גדול. אז זה, אמרתי, לא יפה הטלפון של העבודה. פתאום מוציא, זה שיקץ. אמרתי, זה שיקץ עד הסוף, אה? לא, אתה יודע, זה... בוא נעשה... מכילה הדברים הקטנים האלו שנראים פשוטים, זה אותם הכל. לא פלא, אין הרגש, אין כלום, נעתה מה הרגש. כיפור זה דאורייתא. תענו אותם שותיכם, זה דאורייתא. רבותיי, אכילת חזיר זה לא קראת. דבר קטן כאן זה קראת. אז נכון שיש מצב שחולה במצב כזה וכזה, שמורין לו. ואם יבוא לרופא ורופא אחד יגיד לצום, ורופא יגיד לא לצום, שומעים לזה שמה לא לצום. ספק נפשות להקל. אבל מכל אחד שיש לו איזה סחחורת, אז זהו, נגמר הצום. איפה אנחנו עומדים? תראו איזה שנה עברנו. אם אנחנו לא נשקיע בתשובה, מי ישקיע בתשובה? אם לא יכאב לנו קרבה להשם, למי זה כן יכאב? מה זה כזה מובן מאליו סמל? שים לי, לא צריך את זה, בואו, לך תעבוד. מישהו עובד השם, הוא צריך להיות ברמה חברים עובד השם. מה זה צריך להזיל דמעות כמיים? תראו, תראו, בעבונות כמה... קשה לי לומר את המילים עליו, כמה הורים שקולים נהיה השנה. כמה יתומים נוספו השנה. אני אומר לכם, באמת, אנחנו צריכים לעמוד מול המקומות האלו, לא? פעם אחת תתמודדו מול 2-3, שאלה אחת כזאת, היא נראה, אתם חודש סערורים. בואי נה, אתה צריך לשבת עם מקרים מסמרים. אין לי עניין להפוך לכם את הבטן. יש מקרים מעמידי שיער. גמרתי שיעור שבוע שעבר, בא אליי אדם, אבא. אדם, באמת אדם יקר, אדם חשוב. התייבשתי עם השאלה. התייבשתי, אני אומר לכם. אם אני אומר לכם, אתם ספק מגיעים לכיפור, אני אומר לכם, מהפחד. השם יריד את העיניים איך לחזק את הרוח שלו. זה קשה מאוד. אנחנו נשאלנו השנה שאלות שנראה לי מי חורבן בית המקדש לא נשאלו, נראה לי בעולם. איזה שאלות קשות. זה בדור שלנו. וזה ערב כיפור היום. זה צריך להטריד אותנו, צריך לכאוב לנו המצב הזה. זאת ועוד. אנחנו עושים כיפור לחיים טובים כאן, בבית, בבית כנסת. אתם יודעים שיש היום מעל 100 אלף חיילים שהם עושים כיפור עם נשק ומחללים כיפור. והם הולכים להציל נפשות. יש 10 מדינות עלינו עכשיו, אתם יודעים את זה? אתם יודעים כמה כל שנייה טרגדיה בעולם נגדנו? ורק השם שומר עלינו. אם לא הקדוש ברוך הוא שמציל אותנו, מי? השגחה העליונה שלו עלינו. כמה קצינים עברו דרכי השבוע. בחצי עין זולגת דמעה, הרב מה נעשה? ויש לי ככה וככה חיילים. הרב, אני נכנס בליל כיפור ללבנון. הרב, אני נכנס לפה. הרב, אני עם כל הגדוד נמצא ביחידיי. הרב, אנחנו כך. הרב, תנים חבן עליך. כך. הרב, ככה או ככה. אחד שאל אותי, הרב, נכתוב גט? אמרתי לו, למה? תראה, כל היחידה שלי למעט 3. אני נכנס כך וכך. הרב, אני פותח. כך וכך, מה? אני לא רוצה שהייתי פה. אמרתי לו, לא, אתה תצא, אל תדאג, אל תפחד. שאלות קשות. שם איזה שאלות מסמרות. זה שאלות מסמרות. אם זה לא יקב לנו, למי זה יקב? מה זה כזה מובן? עוד אחד הלך, עוד אחד הלך. הנה הלילה, איבדנו 3 רק בעזה. בלי, לבנון לא יודע, לא. רק עזה, הלילה איבדנו 3.
מצד שני מכים בהם, עושים בהם שפטים קשים. מקרוב מרחוק. חזרנו לעונה של תחילת המלחמה ויותר. עובדים בכמה חזיתות. מלאכת קודש, אין משהו אחר. ואתם מבינים שיש כאן מצב עדין מאוד. ולכן חובה עלינו לעשות תשובה שלמה. זה עיקר עבודה של היום הזה, זה תשובה שלמה. לכן פחות לטיים, פחות להסתובב. תתרכזו בחשבון נפש, תשובה שלמה. קדושה, לראות איך אני יכול לתרום לכלל ישראל. אז מי שכבר בצבא, בצבא, מי שבגבולות, בגבולות, מי שבחוץ עלה, בחוץ עלה, מי שבכל מערך, במערך שלו. אנחנו כבר נמצאים בבית, נשקיע תפילות גם כנגדם, זה נקרא במשנה ברורה שבשדות. בכנסת כולה, כהנים נושאים כפיהם, או לא בטח, למי? עם שבשדות. יש לנו היום, אמרתי לכם, מעל 100,000, שמקום להתפלל כיפור, הם הולכים להיות במקומות עדינים. זה טייסים, וזה, זה הכל, הכל עובד בפול טיים. עובד, וואו כמה עובד. כל מיני יחידות, עובדים, מה איזה 500,000 מגויסים? 8. וכולם פעילים, אין אחד שם שומע. אתמול נשאלתי גם שאלה קשה מאוד. הרב, אני תפקיד זה וזה. נתנו לי אפשרות, או כיפור, או כל סוכות. מה אני עושה? מה הצד כאן? מה הצד כאן? למה זה? כמה זה? כך סוכות. אבל כך וכך, כך סוכות. זה דין נפשות, שאלות קשות. אולי לכם זה עובר כך, אני אחרי שאלות כאלו, תופס את המוח שלי, אמר, בוא הנה, תראה. תראה מה העם עובר. זה אנשים שיודעים שס, יודעים שולחן ערוך, והם יודעים תורה, הם תמידי חכמים, הם לא אידיוטות, הם לא בוקס ריקה. אבל, מה נעשה אבל? פיקוח הנפש. זה מדינה שלמה, זה עם שלם. הנה אתך כדי דיבור, תראו זה. זה שלנו, ברוך הוא ברוך שמה, לעשות בהם שפטים. אבל זה קשה מאוד. אנחנו צריכים הכיפור הזה להתאמץ, לא לחשוב על עצמנו, לא להיות אגואיסטים, לחשוב על כלל ישראל, תחשבו כלל ישראל. אני יודע שמשיח כבר מעורבב בתוך העם, בתוך הכל, רק יאללה עוד דחיפה קטנה, עוד דחיפה קטנה. אתה יודע, כמו אישה בסוף תשיעי, כבר הוא בתעלה, כבר בקנה, יאללה, יאללה, דחיפה, דחיפה, עוד אחד, עוד אחד. פתאום אתה שמע, כל יללה, כל בכי אתה שמח, יאללה, ברוך השם, מזל טוב, אחרינו. אנחנו רגע לפני הבכי הזה, לפני הבקיעה של השופר. עכשיו אסור לפספס את זה. לכן גם באתרת כללות, אדם עושה תשובה שלמה, שנה שלמה, חפוזה, התבטא לא יפה, דיבר לו לעניין, התבטא מחוץ לעניין, כל מיני כעסים, כל מיני רגזות, כל מיני ביטויים של צער, כל מיני נדרים, שבועות, כל מיני התחייבויות. מי שיש לו נדרים, התחייב, שיפרוס בבית כנסת, גם קשה לו לפרוס את זה לכל מיני מצבים, שלא יישאר עם זה, שלא ייכנס עם חובות, שלא יהיה. לא יהיה תקלה חס ושלום, ובאמת לבקש על כלל ישראל. וישים יזכה אותם להיות מורכזים עם כלל ישראל, עם משיח צדקנו, כי באמת ברגע שיבוא, אנחנו באמת עוברים לפרק חדש, פרק יפה ופרק טוב, ובעזרת השם נזכה לגאולה שלמה ברחמים, ובשמחה וישועה, אמן כן יהי רצון.